מייחס משמעות דתית לכיבוש הארץ. כן, ודאי. אז זה אני יכול לומר, כן, שהיחס בין לאומיות דתית לדת הוא בדיוק כיחס שבין נציונל סוציאליזם לסוציאליזם. האם זה מובן? אמרת דבר קשה מאוד, אולי אתה מוכן להבהיר אותו. זה ברור. כשאם שנציונל סוציאליזם איננו סוציאליזם, אלא בדיוק ההפך מזה, כך לאומיות דתית איננה דת, אלא ההפך מזה. נציונל דתיות. נציונל דתיות זה אנלוגי לנציונל סוציאליזם.